כבוד הרב שחר איילין, כבוד ראש העיר עורכת הדין ליאת שוחט, כבוד נציגי המשטרה, כבוד חבר המועצה מר חבטמו יאיו, נציגי ועד הקהילה ואורחים נכבדים, ערב טוב. התכנסנו כאן הערב בכדי לחגוג את חג הסיגד. חג הסיגד הוא חג של יהודי אתיופיה בעבר וכיום של כלל ישראל. זכות גדולה עבורנו לציין חג זה המהווה עבור כולנו עוד זיכרון לאחדות העם וציון דרך. טקס החג נועד להזכיר את החידוש הברית בין עם ישראל להשם. מכאן שמו של החג, סיגד, השתחוות, סגידה בפני השם. החשוב ביותר שיכול להיות זה ציפייה לעלות לירוסלם. ירוסלם, כתיסותה כתמה, צהלה איש על קרב, בהמלכה היא לדגנה. לכבוד החג, העירייה השקיעה לא מעט ואנחנו פה במטבנו לתת לכם את האוכל הטעים הזה והבריא. החלטתי שאני נותנת במה לאוכל שלנו, כי אוכל מחבר בין כולם, אוכל מגשר פערים. שם כולה ידעו, הנה מה מידעו.